Futurski. Kach. תביא לי. תביא לי קטן. תביא לי את הכדור. תן לי כבד. תביא לי את הכדור. כל הכבד חטיסקי. כל הכבד. חטוי. תביא לי את הכדור. טוב. תביא לי את הכדור. תביא לי, כל הכבד. תביא לי אותה! תביא לי! תביא לי אותה! תביא לי את הכדור! חדולסקי! תביא לי אותה! תביא לי אותה! חטוסקי! המציאות לא הייתה מיליון או כלום, היא הייתה שרון או כלום.